ובכן, בימים דרמטיים כאלה לא צריך ללכת לבחירות. עם ישראל רוצה אחדות ולא קלפיות. הוא רוצה חיסונים ולא תשדירי בחירות. צריך לשים את הפוליטיקה בצד, יהיה מספיק זמן לפוליטיקה. וצריך להמשיך לפעול יחד למען אזרחי ישראל. בני גנץ צריך להרים את ההנדברקס. הוא צריך לעצור את ההידרדרות לבחירות. הוא צריך להפסיק את ההתקפות משולחות הרסן האלה. צריך להתנהג אחרת. זה עוד לא מאוחר מדי. אסור לגרור את המדינה לפוליטיקה של בחירות, כשאנחנו צריכים להתמקד במאבק בקורונה. להתמקד בבריאות, בהצלת חיים, בשיקום הפרנסה של כל אזרחי ישראל. אם כחול לבן יעצרו את תהליך פיזור הכנסת, לא יהיו בחירות, ויכולה להיות אחדות. אבל לא יכולה להיות אחדות. פשוט לא יכולה. אם כחול לבן מקיימים ממשלה בתוך ממשלה, מקיימים אופוזיציה בתוך הקואליציה, סטארט-אפ ישראלי חדש, קואזיציה, לא שמעתי דבר כזה. מדברים נגד הפילוג, מפלגים בלי סוף. מדברים על אחדות ולא מפסיקים לתקוף את הממשלה והעומד בראשה. מקבלים החלטות בממשלה ואחר כך מצביעים נגדם בכנסת. חותמים על הסכמים קואליציוניים ומפרים אותם מהיום הראשון. למשל, תודה רבה, למשל, ההסכם על המינויים. עשינו הסכם שאנחנו נקים ועדה של כחול לבן והליכוד שתמנע את המכרזים התפורים האלה של חבר מביא חבר, את הפטנטים האלה שיש בבירוקרטיה. לעשות דבר חדש, דבר נקי. לא מוכנים לעשות את זה.